לפני שנראה טבלה מעניינת על יועצי משפט שמתייחסים למנדלבליט וניסן פורסמים, יכול להיות מה שרואים פה זה ידיעה שמופיעה בחדשות מארץ, עיתון מעריב, מביא חדשות מארץ בעולם פוליטי מדיני, מה שאומר אבישי בן חיים, זה לא דבר טבעי שיועץ משפטי שולט בממשלה, ודאי שלא. גם שר שהתורה תשלוט. בכל אופן, הפרשן של ערוץ 13 לענייני חרדים, שוחח עם הראל סגל ודוד ורטיים, וכתב את ההחלטה שלו למנות את אקוניס, שר המשפטים. מערכת המשפט מטריפה את המערכת הפוליטית, ומשתקת אותה. נו, נראה מה הטבלה אומרת, קצת מוסיפה, והסביר לעניין. בעצם זה חלק מיוטיוב שעשינו, אבל זה מאוד מעניין. אקטואליה עכשיו, מפני למה שמופיע פה, הגישה הכי טובה בתורה של מנדלבליט, אתם רואים מנדלבליט, עם ניסן. אתה יודע, זה לא פשוט למצוא. מנדלבליט הרבה אותיות. מופיע ניסן, והמעניין שמופיע פה במרכז יועצי משפט. זה מופיע ביחד פה, זה יועצי משפט, אבל הפגישה טוב של יועצי משפט, מה זה מלמד אותנו? הרבה מאוד, שכל מה שקורה זה ערב רב, רואים פה את הערב רב, מופיע ערב רב, וזה מה שהזוהר אומר, שלפני ביאת המשיח, מי שישלוט זה ערב רב, כאלה שנגד התורה, שקשורים לשמאל, דרך אגב יש בשמאל, אומנם השין שם, אבל השמאל, זה החומר, כמובן מרץ, לא ידוע, את הנטייה הטבעית של השופטים שלנו, בכל זאת, לא יאומן, ממש לא יאומן, עד כמה הדברים של אבישי נכונים, ולא, מה נעשה, אנחנו נעשה עכשיו בתקופה הקשה, אבל מה שמעודד זה שכל מה שחזל אומרים, שהערב רב הם אלו שיכוונו את המנהיגים שלנו, כמו שרואים היום, זה בדיוק זה, אפילו יש לכם פה, כן, לא, דברים פשוטים בהחלט, קודם בתורה, מי שיודע שזה משמעותי ביותר, זה אחד הדברים שהתורה מגלה לנו, דברים, ידוע כבר לפי 800 שנה, רבינו בר חיה מביא את דילוגים בתורה בפרשת בראשית על הירח והירח, ומופיע שם, הוא מביא את דילוג של המולד הראשון של הירח ליומן בית הירש ד' כל 42 אותיות, יום שני, חמישי, 204 חלקים, וזה באמת היסוד של המולד עד ימינו, אחת הכוחות של תורה משמיים. אם כן, הקידוד, הדילוגים הקודמים מאוד משמעותיים, דרך אגב, זה מה שרבינו בחיים הביא על המולד, שיש דילוג שמרמז על דברים כאלה, זה הביא אותו לגלות הרבה דברים אחרים, ביחד עם זה ריפס ואורן ויסלי המשיכו את הדבר. יכולים טבלה מעניינת, אקטואלית מאוד, לימים אלה.